צופים בערוץ הזה כבר ידעו בטח שיש לי לא מעט בעיות עם הדרך שבה פמיניזם בא לידי ביטוי בחברה המודרנית של היום. אני חושב שפמיניזם הוא רעיון נורא נורא מבורך, אבל יש המון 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 חילוקי דעות בנוגע לדרך שבה צריך להעביר אותו. למשל, אחת הדרכים לעשות את זה היא לא לפרוץ לגמר ליגת האלופות בלבוש מינימלי על מנת לפרסם אתר פורנו של בן הזוג שלך. זה לא פמיניזם, זה פרובוקציה, ומאוד מאוד זולה. אבל מסתבר שיש שדרת ספורט בספורט 5 ביציע העיתונות נקראת טליה. טליה הנחמדה שלנו חושבת שמדובר באישה חזקה ושזה פמיניזם אמיתי, שהיא באה, לא מפחדת להראות את התחת שלה ומפרסמת מה שהיא רוצה ומחזירה את בגד הים השלם לאופנה במקום הביקיני. עכשיו, מעבר לעובדה שלקרוא למישהי שמפרסמת אתר פורנוגרפי במקום שבו בוודאות יש המון ילדים ונוער, לקרוא לאישה חזקה זה קצת understatement, ולפי דעתי את קצת נורא נורא טיפשה, ומי שנתן לך את המשרה יצא עוד יותר טיפש. איך אפשר לקרוא לאישה שמפרסמת אתר שבעצם הופך נשים לבובות מין, אוקיי? באמת, מה זה אתר פורנוגרפי? זה אתר שהופך נשים וגברים לבובות מין, מתעללים בהם, משפילים אותם, עושים גורמים להם לעשות דברים שהם לא רוצים. זה הופך אותה לאישה חזקה? לא, זה הופך אותה לאישה מטומטמת ופרובוקטיבית וממש ממש לא פמיניסטית. ואם זה פמיניזם, אני מתבייש במושג הזה, פמיניזם. זה לא פמיניזם. עכשיו טליה, בגד הים השלם חוזר לאופנה, את תתפלי לדעת כמה בנות לובשות בגד ים שלם רק בגלל שהן לא מרגישות בנוח עם הגוף שלהן, וברגע שאת אומרת שצריך להחזיר אותו לאופנה, את בעצם גורמת לבנות לחשוב שביקיני זה משהו שהוא כן באופנה, וזה משהו שכן לגיטימי וכן רצוי שבנות ילבשו. אז כן, גם כשאת מנסחת משהו חיובי, את צריכה לחשוב איך את מנסחת אותו על מנת לא לפגוע באף אחד. ובנוגע לעניין הזה שהיא לא נכנעה לחברה הפרטריארכית הגברית, זה באמת הטיעון הכי מטומטם שאמרת בכל הרעיון הזה. כי בואו נדבר רגע תכלס. איך בדיוק היא לא נכנעה לחברה הפרטריארכית הגברית? היא קודם כל מבצעת מעשה פלילי, שזה פריצה למתחם שהיא לא אמורה לפרוץ אליו. היא נכנסת לשם בלבוש חושפני. עכשיו, אין לי בעיה עם זה שהיא נכנסה בבגד ים. בסדר, סבבה, הכל טוב וכל יפה. די ברור שהיא הכניסה המון המון כסף מהדבר הזה, אני ממש לא שופט, כל אחד יש מים יש דשא, כל אחד שיעשה את הכסף שלו בדרך שהוא לא רוצה לעשות אותה. אבל מפרסם אתר פורנוגרפי, ואז לחשוב שאיכשהו את לא נכנעת לחברה הפרטריארכית הגברית, אם את בעצם מפרסמת אתר פורנו די נכנעת לחברה הגברית, כי החברה הגברית היא רוב החברה שבעצם צורכת את אתרי הפורנו, אז אני לא חושב שבדיוק היא לא נכנעה. בעצם העובדה שקראת לאישה חזקה רק מראה שהיא בעצם אישה מאוד מאוד מטומטמת, חלשה, פרובוקטיבית, ופשוט לא מעניינת מרוב שהיא זולה. אז למה לקרוא לאישה חזקה ולמה לקרוא לזה פמיניזם? את סתם מוזילה נורא את המושג המבורך הזה שנקרא פמיניזם, וזה לא פעם ראשונה שזה קורה על ידי נשים שמגישות מהדורות ספורט, וזה נורא מעצבן אותי. עכשיו, בגדול הסיפור הוא כזה. גמר ליגת האלופות, אישה פורצת למגרש בבגד גוף ומפרסמת אתר פורנו. סבבה. אוקיי, הכל טוב, הכל יפה. מעיפים אותה, היא עשתה הרבה כסף, ואז אינסטגרם עשו צעד שאני מאוד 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 מברך אותם עליו, לחסום לה את החשבון. כל הכבוד להם. ובסופו של דבר, טליה הנחמדה אמרה ביציע העיתונות שמדובר באישה חזקה ופמיניסטית. אתם בטח שמעתם עד עכשיו מה אני חושב על כל העניין הזה. מוזמנים לכתוב לי בתגובות. אם אתם חושבים שאישה שמפרסמת אתר פורנו במשחק כדורגל היא אישה חזקה, ואם זה פמיניזם, או שמה מדובר ב-understatement נורא נורא גדולה ושעדיף פשוט להוקיע את הדברים האלה מהספורט ומהחיים בכללי. מוזמנים לכתוב לי מה חשבתם בתגובות, אני הייתי דוד, תודה רבה שצפיתם, אנחנו נתראה בקרוב, להתראות. אזהרה, התוכן שלי נוראי בטירוף. אם יש לכם יותר ממספר ה-IQ הנ"ל על המסך, אתם מומלצים ממש לא לצפות בתוכן שלי. אבל אם אתם צופים, אתם לוקחים את הסיכון שתחטפו סרטן מוחי. אתם מוזמנים גם לעקוב אחרי בפייסבוק, באינסטגרם, ולהירשם לערוץ, נתראה בקרוב.